אני מוקיצור בחרתי להקריא מתוך פרויקט בן יהודה את השיר למנצח על המחולות של חיים נחמן ביאליק. כשבקיבוץ בית השיטה החליטו להוציא קובץ של שירים ששרו בקיבוץ, החליטו לקרוא לקובץ חופים ומופים, על שם שיר למנצח על המחולות. האם לא ידעו כי השיר מסתיים במחול מוות אכזרי? האם ערכו איתו ללב כדי לתאר את הזרם המתפרץ, את ההתלהבות המסתתרת מאחורי חיים ארוכים ונמשכים של בניין בית? מופים וחופים, הקו בטופים, מיל אליי, גל אליי, חליל אל פיכם. נסרו כינורות, מיתריכם המופים, כל אומר חזק, יבוא השד באביכם. לא בשר, לא דגה, לא חלה, לא לחם. ומה כל הדאגה? היד על השכם. יש אל בשמיים והוא הכל יכול, לשמו נרים רגל, נגבירה המחול. וחמת כל נפשנו, ליבנו הבוער, תשפך כיום במחולנו הסוער. ועלה המחול בקולות וברקים, להחריד הארץ ולהרגיז השחקים. מופים וחופים, לא דבש ולא חלב, לא טיפה של יין, אך כוס התרעלה הן מלאה עדיין. אל תחרד הזרוע בשאגת לחיים, עד תומה גמאוע ודליו שוקיים, והלך וחזר וגבר מכולכם, ופניכם הצילו וצהלו כולכם, ואל ידע אויביכם, ואל ידע אוהבכם את כל המתחולל בקרב לבבכם. מופים וחופים, לא קטונת, לא נעל, לא בגד ומחסה. מרעש, אין רע, מרבה כסות, מרבה מסע. אירומים ויחפים כנשרים נקלה, נתנסה למעלה למעלה. נעופה, בסופה, נעברה בסערה, ממעל הימים של פגעים וצרה, בנעליים, בלא נעליים, האין הכל אחת, עם כה ועם כה, סוף כל מחול לשחת, מופים וחופים, לא אח ולא קרוב, לא דוד ולא גואל, על מי אתה נשען, ממי אתה שואל, נתלכדנה, יחד איש באחיו יתמזג, חזק חזק וחזק נתחזק, ויהי ערב אחד רגליים סנדלים, וסיבת הזקנים ושחור הטלטנים, ויסוב הגלגל בלי סוב ובלי תחילה, גם ישר וגם הפוך וחזר חלילה, מופים וחופים. לא נחלת אחוזה, לא גג וצל קורה, ומה כל החרדה, ומה כל המורה, הארץ רחבה וארבע לרוחות, וברוך שימציא לעמו מנוחות, וברוך שברא את גג הרקיע, ולנר לנו שימשו על מסמר רוקיע, וברוך על שאר כל טובותיו הגדולות. הללויה בחצוצרות, הללויה במחולות, חופים וטופים. לא הוד, לא יסוד, לא תפארת ותהילה, הנסתמו כל הצינורות, חלילה, שומרנו לא ישן, לא ישכח ענביו, ויפרנס אותנו בעורביו וכלביו. ואנחנו בקרקור, קרקורים ובשירה, נתקן כל מה שפגמנו בספירה, ויהי מכל המוות ושירת הפגעים, כפרה גמורה לכל החטאים, חופים ומופים. לא דין ולא רחמים, לא נקם ושילם, ולמה תחרישו פה שימו לילם, פה שימו לרגל, ויז להב קצפה, ותגידו חמסכם לאבני הרצפה, והיה מחולכם
מכל עבעים וגבורה, להצית את כל סביבותיכם כמדורה. ובסופת המחול ובנעם הזמירות, ינופצו ראשיכם אל אבני הקירות, מופים וחופים, הבו בטופים, מיל אליי גיל אליי חליל אל פיכם, נסרו כינורות מיתריכם המורפים, כל אומר חזק, טיפח רוח אביכם.